שוב שלום לצופי TV Live, פורטל החיים הטובים, הטלוויזיה האינטרנטית הגדולה והמובילה של ישראל. אני מור בן עמי, ואתם מצטרפים אלינו או חוזרים אלינו ליום שידורי מיוחד בענייני בריאות, שנקרא ישראל מדברת בריאות. אני המרואיינת האחרונה שלי לערב, חני שטיגליץ. את בעצם מאמנת לתזונה והעצמה אישית. נכון מאוד. איזה כותרת? מה זה מאמנת לתזונה והעצמה אישית? איזה סוג של מאמנת את? אני בעצם מובילה אנשים לתוצאות. כן. בירידה במשקל. ירידה במשקל, זאת אומרת, את מובילה להרזיה, זה האימון. נכון מאוד. אוקיי. תוך כדי בעצם העצמה אישית, כדי שלקוח גם עובר שינויים בתודעה. לא רק בירידה, אלא שינויים בתודעה, שיעזור לו בעצם לשמור על המשקל לטווח הרחוק. אוקיי, זאת אומרת, זה לא איזושהי תוכנית עכשיו, בואי נוריד במשקל בחצי שנה הקרובה, ואת משוחררת או אתה משוחרר, אלא משהו קצת יותר לאורך זמן. יפה מאוד, לטווח הרחוק. כן. אני מאמינה שכדי שאנחנו באמת נשמור על המשקל, אנחנו צריכים לרדת, אנחנו צריכים לאזן את הגוף ואז לשמור על הטווח הרחוק. אנחנו בעצם נעבור את השינוי מלהיות שמן, אנחנו נשנה את הזהות שלנו, להיות בריא ומאוזן לטווח הרחוק. אוקיי, זה בא לידי ביטוי רק בספורט או תזונה, או שיש פה משהו מעבר? כי, את יודעת, מדברים על טווח רחוק, וזה תמיד קל לעשות פעולות פיזיות לטווח קצר ולקבל תוצאות, אבל אם אנחנו רוצים להתמיד במשהו, זה צריך להיות איזשהו הלך רוח מאוד מאוד חזק. את עוזרת איכשהו גם בזה? בהחלט נכון. אני עובדת עם מוצרים מהפילוסופיה הסינית, שעוזרים לנו לנקות את הגוף שלנו מרעלים, ולכן הגוף שלנו יהיה נקי לקבל את המשקל החדש לאורך זמן. זאת אומרת, לא רק לרדת במשקל, ניקינו את הגוף שלנו מרעלים, הגוף נקי לקבל את החדש, ו6 חודשי שמירה, שאנחנו שמים דגש חזק על שמירה, יחד עם המוצרים הסיניים שלנו, שיתנו לנו את האפשרות לשמור על המשקל, יחד עם הניקוי, הגוף שלנו כבר נקי, ושינוי תודעה לטווח הרחוק. רגע, מה זאת אומרת הגוף נקי? אמרנו מוצרים סיניים, מהרפואה הסינית, מהפילוסופיה הסינית. מה הם מנקים? הם מנקים רעלים או שהם מנקים משהו קוגניטיבי, אנרגטי? למה בדיוק את מתכוונת? אני מתכוונת לכך שהם מנקים את הגוף מרעלים, פיזיים, מעי גס, מעי דק וכבד. מנקים לנו את הגוף, ויש לנו לגוף יש את היכולת לקבל את המשקל החדש. מאיפה הרעלים האלה מגיעים אלינו לגוף מלכתחילה? מכל האוכל שאנחנו אוכלים, מהאוכל הלא בריא שאנחנו אוכלים, מהג'אנק פוד, מהלא מאוזן, שאנחנו כל היום בעולם הזה שהוא עולם של אינסטנט, מה שבא ליד, ואנחנו לא חושבים ועוצרים רגע, מה אני בעצם אוכל. אז בעצם אם אני עכשיו בא לי להרזות, ואני מפסיקה לאכול מקדונלדס, בורגראנץ', כל מיני ג'אנק פוד וכאלה, סליחה שעשיתי שיווק רע, אבל מה לעשות אותה האמת, נגיד ואני מפסיקה עכשיו לעשות עושה קאט על המאכלים האלה, אז זה לא מספיק, זאת אומרת, הרעלים האלה נשארו בתוכי ועדיין משפיעים על תהליך ההרזיה שלי, מקשים עליה? בהחלט. הבנתי. ברגע שהגוף שלנו מלא ברעלים, הוא יהיה תקוע. אני שומעת המון אנשים אומרים לי, חני, אני בקבוצה, אני עושה מה שצריך ואני לא יורד במשקל. זהו, זה באמת מדהים, כי יש אנשים שמצליחים לרדת, ויש אנשים שעושים את כל הדברים by the book, ואיכשהו זה לא עובד. אז את מסבירה את זה בגלל הרעלים? בהחלט, כן. אוקיי. ניקח דוגמה, יש לנו רכב, אנחנו עושים טיפול 10,000. כן. אנחנו נכניס שמן חדש על השמן הישן, או שאנחנו קודם נוציא את השמן? אנחנו קודם נוציא את השמן. יפה. עניתי נכון? יפה מאוד. הגוף שלנו אותו דבר, אנחנו צריכים לנקות את הגוף מכל הרעלים שהכנסנו, ואז הוא יהיה מקובל, הוא יהיה לו את הכלי האכלה לקבל את המשקל החדש שהבאנו על הגוף שלנו. זהו, אנחנו כלי קיבול בעצם, אם אנחנו רוצים שיהיה מקום למשהו חדש, אנחנו צריכים לפנות מקום, אם אנחנו רוצים נקי, אנחנו צריכים לנקות. אז איך דיברתי עכשיו כמו איזה ילדה מפגרת. אז בעצם אנחנו מנקים את הגוף מהרעלים בעזרת מוצרים מסין? לא, המוצרים בישראל, אבל מצמחים סינים, שהפעילות שלהם זה גם ניקוי רעלים, שיעזור לנו לרדת במשקל ולשמירה על הטווח הרחוק. רגע, המוצרים האלה זה מאכלים, זה צמחים, איך זה בא? זה בכדורים, בעלים? זה בקפסולות. כמובן שכל המוצרים חשוב להגיד הם אורגניים וטבעיים לחלוטין, באישור משרד הבריאות ובהכשרים מהודרים. הם בעצם בקפסולות צמחים סיניים, שזה הפעולה שלהם, ניקוי רעלים ושריפת שומן, שאנחנו בעצם מתמקדים כדי לטווח הרחוק. אני לא מאמינה בתוכנית קסם, לרדת כאן ועכשיו ויאללה, לא. אני רוצה שאנחנו נרד במשקל ואנחנו נשמור על הטווח הרחוק, זה מה שהכי חשוב. כן. כמו שאני היום שומרת על המשקל שלי. אוקיי. למעלה משנתיים. זהו, הבנתי שאת בעצמך הורדת המון, כמה היית לפני? אני שקלתי 96 קילו. וואו. הגעתי, כן, את לא נראית קרוב לזה אפילו. וכמה הורדת? ירדתי 36 קילו. וואו, בכמה זמן? ב8 חודשים. ב8 חודשים הורדת 36 קילו, ולפני כמה זמן זה היה? לפני כבר 2 ומשהו.
ושנתיים ומשהו את שומרת על המשקל הנוכחי שלך? כן, ואני בריאה, ואני אנרגטית, ופשוט כיף לי. איך הגעת לעניין הזה של המוצרים הסיניים? זאת אומרת, איך קלטת שדווקא זה, איך את מצאת את זה? כי אני ניסיתי כל כך הרבה דברים, דיאטות ודיאטות כסח וחדרי כושר, ומה שאת לא רק רוצה, אני ניסיתי, וכל פעם חזרתי ועליתי למשקל שלי. אוקיי, זאת אומרת, הורדת ועלית בחזרה. ובעצם סבלתי מתופעת האקורדיון. עליתי, ירדתי, ואז בעצם התחלתי לחקור. מה בעצם, למה אנחנו בעצם עולים? יש פה איזה משהו שאני מפספסת. נכון. ואז באמת הבנתי, הגעתי למקור הזה של הרעלים, שכל הזמן מחזיר אותנו לזה, שברגע שאנחנו נרד במשקל, איך הגעת למקום הזה של הרעלים? איך הגעתי? מהיהדות. מהיהדות? מהרמב"ם. זה מעניין. הרמב"ם מדבר על הורדה במשקל? בהחלט, הוא מדבר על איזון הגוף. אוקיי. כשהגוף נקי מרעלים, אנחנו יכולים לקבל את המשקל החדש, וגם מאוד מאוד חשוב לציין, התודעה. ברגע ששיניתי את התודעה שלי, והטמעתי אותה, מפה בעצם פרצתי. הדרך חיים, ההרגלים ככה... אני הבנתי שאני לא יכולה לחזור להרגלים הקודמים שלי, בעצם שיניתי הרגלים, הרחבתי את התודעה שלי, שיניתי את הזהות שלי. ממש, זה ממש דורש שינוי קיצוני. דורש 36 קילו זה לא עניין של מה בכך. נכון. רגע, אבל תגידי, העניין עם הרמב"ם זה מאוד מעניין. הוא גם מכוון לעניין של המוצרים מהרפואה הסינית, או שאת לקחת את ההסבר שלו על הרעלים וחיפשת איך זה בא לידי ביטוי? הרמב"ם בעצם זה, הרפואה הסינית מאוד מתבססת על הרמב"ם. אוקיי, הרפואה הסינית מתבססת על הרמב"ם? יפה. יהיה מי שיתווכח, אבל... יהיה מי שיתווכח היסטורית, אבל לא ניכנס לזה. אוקיי. אבל אני לקחתי את זה משם, באמת מהרמב"ם, שהוא מדבר על איזון, הוא מדבר על ניקוי רעלים. בעצם שם נולדה התוכנית. ירידה, איזון ושמירה לטווח הרחוק. מה יש? אוקיי, אז לקחנו את הקפסולות, ניקינו את הגוף מרעלים, אנחנו ממשיכים עם הקפסולות לאורך כל התהליך, או שזה איזשהו שלב שאנחנו עוברים בה? אז ככה, יש לנו את שלב הראשוני, שזה 6 שבועות של ניקוי. אוקיי. לאחר מכן איזון, ואז שמירה של 6 חודשים. זה בעצם תוכנית של 10 חודשים, זה לא כל החיים. אוקיי, התוכנית איתך, זאת אומרת, עם הליווי איתך, זה 10 חודשים. 10 חודשים. שבעצם, כמו שאמרתי, 6 שבועות ראשונים זה ניקוי רעלים מהגוף וירידה במשקל. כן. לאחר מכן אנחנו מאזנים את הגוף, ואז איך מאזנים את הגוף? אנחנו בעצם, אנחנו מאזנים את הגוף על ידי, אנחנו מעלים עוד קלוריות, אנחנו רואים שהגוף מקבל את המשקל שהגענו אליו, הוא באמת לא עולה, לא מתנדנד, ואז אנחנו בעצם שומרים עליו. כמובן שעל ידי הרגלים שונים. יש אלמנט של ספורט גם בסיפור, או שזה... זה חשוב ספורט תמיד, לנפש. לא, מבחינת הדרך, איך שאת מעבירה. לא. אין ספורט. זאת אומרת, זה הקפסולות, זה האיזון וזה השמירה. יחד, נכון. אז יש פה גם אלמנט של מוצרים שאנחנו צריכים לקחת, וגם הכוונה וייעוץ שלך ברמה של התודעה והאימון והללוות. נכון. זה כל כמה זמן יש מפגש או דבר כזה? זה אימונים אישיים טלפונים. זה אישי, זה לא קבוצתי, זאת אומרת, זה 1 על 1. זה 1 על 1. נכון, היום אני יכולה לספר לך שאנחנו מתרחבים באמת לקבוצות, כי יש לנו באמת ברוך השם ביקוש, אבל זה אימון 1 על 1, פעם בשבוע שיחה של אימון, הרחבת התודעה, מה היה הקושי, מאיפה נולד, איך אנחנו מתגברים עליו, ומה הצעד הבא, וכמובן יש לנו את התזונאית שמלווה אותנו לאורך כל התהליך, בודקת איך הלקוח מרגיש. אז יש גם, מעבר לקפסולות, יש גם ממש תזונאית שאומרת איך לאכול, מה לאכול, מה צריך, אז יש גם אימון פסיכולוגי, רגשי, אימוני, גם תזונה, גם קפסולות שמנקות את הרעלים, שבכלל מאפשרות לכל התהליך הזה להיכנס ולהיטמע בנו, וכל זה 10 חודשים. נכון. הבנתי, ואיפה בעצם, את אמרת שזה טלפוני, אז בעצם בכל הארץ. נכון. כמה זמן את עושה את זה? שנה ו4 חודשים. ויש לך כבר מעל 1,000 לקוחות. זאת אומרת, זה מדהים, זה בבום. נכון. איך זה קרה? בואי תהיה לנו גם טיפ עסקי. האמת שזה פשוט, כי זה מצליח וזה עובד. ואנשים מחפשים משהו שעובד. לא, די לסיסמאות, די לכן, לא, הם רוצים משהו שעובד ושהם מרזים, ושנותן להם משהו שעובד, שהם מרזים. שהם רואים את התוצאות בשטח ושומרים עליו לטווח רחוק. נכון מאוד. וואו, ו1,200 לקוחות מרוצים שנשארים שם וחוזרים גם אם צריך. נכון. אבל אם נגיד, לא יודעת, נגיד אני רוצה להוריד במשקל, חוויתי המון חוויות שליליות מכל מיני ניסיונות הורדה ועלייה חוזרת, ונכוויתי לא מעט פעמים.
קשה לי עכשיו לתת בך אמון, אוקיי, זה נשמע טוב ויפה ומקסים, קשה לי לתת לך בך אמון ולעשות עכשיו 10 חודשים מקיפים איתך. יש איזשהו משהו שיכול לגרום לי להבין יותר טוב למה אני נכנסת, משהו קצת יותר, לא יודעת, נגיד בנגיעה, שיכול לעזור לי להבין, או שאני חייבת ישר להתחיל את האימון. אז לא, באמת אנחנו החברה היחידה, אני יכולה להגיד שאנחנו נותנים אפשרות חוויית לקוח ל10 ימים. אוקיי. תחת המוצר. תחווה את השירות, תחווה את ההרגשה, כמה שתרזה, בין קילו ל3 קילו ב10 ימים. ממש ב10 ימים אפשר כבר לראות תוצאה של קילו ל3 קילו שירדו? ממש ככה. כי אני רוצה שהם יגידו לי, וואו. הם יגידו לי, הם החליטו, הם יראו שבאמת התוכנית הזאת עובדת להם. לא שאני אשכנע אותם. כן, שהם פשוט שיחוו על בשרם. אז יש תוכנית כזאת ל10 ימים ככה בנגיעה, ואז רואים כי טוב, ממשיכים. נכון. הכי טוב. והם יכולו להחליט, אני באמת זה טוב עבורם, והם רואים תוצאות. לא באמת מתאים לכל אחד. זה דרך שיווק הכי טובה. נכון, כי אנחנו מאמינים במוצר שלנו. זה ולראות אותך 36 קילו במשך כמה זמן כבר אמרנו? 2? כן. זה מדהים, כאילו, טוב, אתם רואים אותה, 36 קילו נוספים זה משהו לא יוצא דופן. ואת שומרת על הבריאות ואת אוכלת בריא, וזה לא חלילה מוריד מהכוח שלנו. לא, יש לי אנרגיה ואני אוכלת מאוזן ואני הרבה יותר כלילה, והחיים שלי השתנו. את ממליצה גם לשלב עם זה ספורט? כן, הספורט מאוד עוזר לנפש. מה למשל? לנפש דווקא, פחות בהקשר של הגוף? בהחלט. איזה סוג של ספורט? נגיד היית ממליצה עליו? ריצה, כל הזמן משהו מתחבר, אם זה משהו יותר אנרגטי, משהו יותר דינמי, יותר רגוע, כל הזמן משהו אוהב. את עושה משהו? אני בהחלט. מה את עושה? איזה סוג של ספורט? אני עושה קיקבוקס. את עושה קיקבוקסינג? איזה מגניב, אוקיי. ואני גם עושה הרבה ריצה. רצה וקיקבוקסינג? כן, זה משחרר לי את הנפש, אני חושבת, איך אני יכולה ככה יותר לעזור ללקוחות שלי, לרדת משקל, וכל הזמן הפעילות שלנו היא משחררת את הנפש. אוקיי. חשוב מאוד. זאת אומרת, ככל שאנחנו מוצאים יותר אנרגיה, ככה גם הנפש שלנו נרגעת יותר. מה עשית לפני זה? מה היה העיסוק שלך לפני? מה היה העיסוק שלי לפני? כן. ניהלתי סניף בקופת חולים לאומית. אוקיי. נגעת בבריאות, אבל ככה מסביב. מאחורה. וממש עשית שינוי. עשיתי שינוי, כן, מדהים. משכירה לעצמאית בקטע יוצא דופן. נכון. תני לי סיפור כזה על איזה הצלחה מישהי שמאוד התחברת אליה, או משהו שנקשר, מישהי או מישהו מהלקוחות שלך, מהמטופלים שלך, שחוו הצלחה וגם נקשרת אליהם ושיש להם סיפור נחמד. יש לי לקוחה שהרבה שנים לא היה ילדים. אוקיי. למעלה מ8 שנים. כן. והיא נורא פחדה להתחיל את התהליך. כן, לא, והיה לה 30 קילו עודף. והיא אמרת לך, אני תדעי לך, אני גם עושה את התוכנית איתך, אבל אם לא יהיה לי ילדים בגלל זה, את יודעת מה? היא פחדה שזה ישפיע עליה פיזית? שזה ישפיע עליה פיזית. אמרתי לה, נחמה, תאמיני, אנחנו עושים את הדבר הכי נכון, הכל פה טבעי, בואי נזרום. קיצור, ברוך השם, היא ירדה. ולפני חודשיים היא התקשרה לבשר לי שבחודש 6. די, מזל טוב. הרגשה מדהימה, שעזרתי בעצם לבן לרד במשקל. כן, ואולי באיזשהו אופן גם להיכנס להיריון, כי תראי, זה לא יפתיע אותי. הגוף שלנו והנפש שלנו ניזונים גם מהתחושת מימוש שלנו, בסביעות רצון, אם זה מאיך שאנחנו נראים, מאיך שאנחנו מתנהגים. את גם מדברת על זה שיש קפסולות מצמחים טבעיים, רפואה סינית, זאת אומרת, זה משהו מאוד מועיל לגוף, אנחנו מנקים רעלים, מן הסתם זה מחזק את הגוף. ממש ככה. במיוחד אם התזונה שלנו יותר טובה. נכון. אוקיי, אז טוב, אז לא, אני לא אגיד את המשפט שבאתי להגיד כי זה יותר מדי, אבל בוא נגיד שחוץ מהרזיה יש פה אלמנטים נוספים שיכולים לעזור ללכת לתוכנית של חני. מה האתר שלך? האתר שלי נקרא מרזים חני. כן. שם תוכלו באמת לראות את התכנים שלי. איזה תכנים למשל? יש גם דברים שמעבר, סתם מעבר להרזיה או? טיפים על העצמה, על איך להתגבר, גם בתזונה איך להתגבר, שאנחנו מגיעים הביתה ב4 ואנחנו ככה מורבים, באנו לטרוף את השוקולד, זה איך דקה קודם לעצור ולא לעשות את זה. איך נגיד תני טיפ להעצמה או להתנהלות נכונה יותר וחכמה יותר עם מזון? אז בוא ניתן לך טיפ באמת שכולם מגיעים הביתה, אחרי יום עבודה עמוס, אנחנו באנו עכשיו לטרוף את כל מה שיש לנו פה על השולחן ולא מעניין אותנו דיאטה, שוכחים הכל. כן. אז אני אומרת ללקוחות שלי, תעצור רגע, קחו דף ב', תרשמו מה הרגשה שתרגישו אחרי שתאכלו את כל מה שאתם רוצים. אוקיי. הרגשת תסכול, שנאה עצמית, אי ניצחון, הרסת דיאטה, אני לא יכול. כל הרגשות האשם האלה יעלו ויעציפו, תרשמו את כל הרגשות האלה.
אוקיי. ואז אני אומרת, תרשמו איזה הרגשה יהיה לכם אם תתגברו על השוקולד. אוקיי. הרגשת סיפוק, וואו, כן, אני יכול, ניצחון. עכשיו אני אומרת לכם, איזו הרגשה אתם רוצים לייצר לעצמכם? עם מה אתם רוצים ללכת מהרגע הזה? יפה, עם הרגשת סיפוק או הרגשת תסכול ואכזבה. כן. ובהתחלה אנחנו רושמים את זה, ואחר כך לאט לאט זה נכנס למוח שלנו, ואנחנו פשוט, היום ברגיל שלי, איזו הרגשה אני רוצה לייצר לעצמי? כן, זה fake it until you make it, בהתחלה קשה לנו לשנות הרגל, אז אנחנו מכריחים את עצמנו, ואז לאט לאט זה נטמע לנו ביום יום, מה שנקרא. ממש ככה. אוקיי. וזה עובד. תנסו, זה עובד. ותגידי, עניין התזונה, אני חייבת לשאול, אני מקווה שזה לא יתקיל, אבל זה פשוט משהו שהרבה אנשים צופים ואומרים, טוב, בסדר, עם הקפסולות ועם האוכל, אני בטח אסתובב כל היום רעבה, ובטח כאילו אני אתבאס כי אני כל הזמן, כי אני רעבה ואני רוצה לאכול ולא כיף לי, אז זה איזה סוג של תזונה? זאת אומרת, תזונה שגם מזינה וגורמת לנו להרגיש שבעים, או שיש מין תחושה כזאת של ריק לי? אז דבר ראשון, שאלת שאלה מדהימה, ובאמת, שתי דברים יש לי להגיד לך. אוקיי. א', אנחנו אוכלים בין 1,200 ל-1,500 קלוריות ביום, שזה מכובד, אוכלים את כל אבות המזון, ירקות, פירות, חלבונים ופחמימות. אוקיי. ובנוסף, כן. משהו מאוד חשוב, בקפסולות יש לנו פירוק שומן, היא הופכת את השומן העודף בגוף שלנו לאנרגיה זמינה. וואו, זאת אומרת, אני יכולה כן להרשות לעצמי לאכול דברים שיש בהם, אני מפנח אותך נכון, אם לא אז תתקני אותי, אני יכולה כן להרשות לעצמי לאכול קצת יותר, כי יש לי קפסולה שמפרקת את האנרגיה ומטיילת אותה למקום אחר? לא, ההפך. רציתי לשמוע את מה שרציתי לשמוע. אולי אפשר לאכול שוקולד כל היום, והקפסולה הזאת תיתן לי אנרגיה במקום כאילו שומן. תהיה לנו אנרגיה זמינה שאנחנו נהיה שבעים. הלקוחות שלי מדווחים על תחושת שובע כל הזמן. אוקיי. השומן שלנו כן. הופך לאנרגיה זמינה בגוף. אוקיי. ולכן קורה לנו גם תחושה של שובע וגם הצרת היקפים, בגלל שהשומן הופך לאנרגיה זמינה מהמקומות הבעייתיים שלנו. אזור אגן ירכיים, בטן וזרועות. זה ממש נשמע כאילו זה ממש איזון של הכל, זאת אומרת, לוקח ממה שלא צריך, לאיפה שחסר, אם פה יש לי עודף שומן וחוסר אנרגיה, אז זה מטייל ככה את זה בצורה... הגדרת את זה בצורה מדהימה. איזה כיף. אז אולי זה גורם לי, או למי שצופה, או למי שלא עושה את התוכנית שלך, לעשות יותר ספורט. בעצם יש לי יותר אנרגיה. גם נכון, בהחלט נכון. יש לנו אנרגיה, אנחנו מרגישים כלים, זה יוצא לנו את הדרייב, לקום ולרוץ. אז בואו נסכם את מה שקורה עם חני שטיגליץ. בכמה זמן? הורדת 36 קילו ב8.5 חודשים. היא ככה מפרגנת, זאת אומרת ב10 חודשים אתם תעשו את זה, ולא רק שתורידו ב10 חודשים, אתם תשמרו על הבריאות שלכם, אתם תרגישו אנרגטיים יותר, כי יש דברים שמאפשרים את זה ברמה של ניקוי בשביל להכניס תודעה חדשה. אתם תשמרו את זה לטווח הרחוק, תשמרו את זה, כי היא גם נותנת לכם כלים איך לשמר את זה לטווח הרחוק. ולמי שחושש, חווה, נחווה, whatever, אז יש גם אופציה לערכה ל10 ימים ולא ל10 חודשים, בשביל ככה לטעום ולחוות, דרך האתר שהוא, תגידי אותו? מרזים חני, www.winnersdiet.co.il. אני רק רוצה להראות לכם את הערכה המלאה, כי הביא את זה פה שתראו, סתם כי זה נורא נחמד שיש קופסה כזאת בבית, כאילו, אני לא יודעת אם אפשר לראות כי זה ירוק, אז בואו נעשה את החלק כתום. הנה, יש ממש ערכה מקסימה עם כל התבליות כאן, נכון? הכל, תבליות, חטיפים, ככה דברים. יש גם חטיפים, איך עוד דיברתי על חטיפים? איזה חטיפים? חטיפי אנרגיה, אורגניים, מדהימים. אוקיי. שבאנו משהו מתוק ככה. כן. לקחת את החטיף הזה ואנחנו מרגישים שבעים וגם סוכר אמיתי. אוקיי, אז יש פתרון גם לאוהבי המתוק. אז יש ממש ערכה מקסימה, זה על 10 חודשים הגדולה, נכון? עם התבליות, עם הקפסולות הסיניות, יש פה גם חטיפים, יש פה גם בטח הדרכה, יש הדרכה שבועית עם האנשים של חני וחני בשביל לשמר את העניין, ולמי שרוצה, זה לא נמצא כאן, ויש ערכה גם ל10 ימים. חני, יש לך איזושהי מילה לסיכום שתרצי להגיד? שאם אני יכולה, כל אחד יכול. כל אחד יכול להחליט שהוא עושה את השינוי הזה ולצאת לפעולה, ואני, החלום שלי זה לעזור לכל אחד, ואני עושה את זה ואני אעשה את זה. נהדר. אין כמו לתת דוגמה אישית, כי אין חכם כבעל ניסיון. אני רוצה להגיד המון תודה לחני שטיגליץ. אני רוצה להגיד תודה לכל המרואיינים שהיו לנו היום, שבאו לעזור לכם לשפר, אפילו בקצת את איכות החיים שלכם, אם זה מבחינה תודעתית, אם זה מבחינה פיזית, ואם זה גם וגם, כי תכף זה לא באמת נפרד. אני מור בן עמי, היינו עכשיו בישראל מדברת בריאות, יום שלם של בריאות, בערוץ החיים הטובים, פורטל הטלוויזיה האינטרנטית הגדול של ישראל. תודה שוב חני.
תודה לך. תודה גם לי, ותודה לכם שצפיתם. שיהיה אחלה ערב.